אנחנו נשארים בנושא החיילים הבודדים, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לאהרון קורץ, מנכ"ל עמותת עושה חיל למען חיילים בודדים. ערב טוב, שלום. אז תסביר לנו באיזה קשיים אתם בעצם מתעסקים או מתמחים בחיילים בודדים חרדים. אנחנו מתחברים לעניין דוח מבקר המדינה, באיזה קשיים נתקלים היום חיילים חרדים בודדים? חיילים חרדים, בעצם חיילים בודדים שבאו ממוצא חרדי, הם נתקלים בצד הראשון, בקשיים כלכליים קשים מאוד. במקרים קשים אנחנו יכולים לבוא לאסוף חייל ממש מהרחוב, חייל שבעצם מבטא רצון ללכת להתגייס לצבא והמשפחה שלו ממש לא אוהבת את זה, אז במקרים מסוימים החיילים פשוט מצאנו אותם ברחוב והבאנו אותם אלינו לקיית ארבע. ממש אין להם איפה לישון, ממש מחוסר כל. במקרים שאין לו איפה לישון, בדרך כלל מדובר בחייל שהוא מלשב, בעצם הוא עדיין משרת בצבא בפועל, אבל מהתקופה שהוציאו אותו מהבית, עד התקופה שהוא נכנס בפועל לצבא, זו תקופה שסוג של חור כזה, שכבר אז אנחנו מקבלים אלינו חיילים בשלב הזה. ולמה בעצם יש צורך בעמותה שלכם? למה צה"ל לא נכנס כאן ומסייע לאותם חיילים? אז בוא אני אסביר. אז כמו שאמרתי, החייל מגיע אלינו מחוסר כל, ואנחנו עוזרים לו בצד הכלכלי, שזה הבסיס. מה שהצבא לא יודע לתת מענה, זה מהצד המשפחתי, התמיכה, החיבוק הזה. בשונה מחיילים בודדים רגילים שאנחנו מכירים שעולים מניו יורק או מצרפת והם באים לשרת במדינת ישראל, שם יש להם תמיכה מאוד רחבה, המשפחות, אנחנו שומעים בחדשות שהמשפחות מגיעים לבקר אותם, עושים להם ביקורי פתע, תומכים בהם גם כלכלית מרחוק, גם בקשר טלפוני, היום באמצעות המדיה זה ממש תופס הדבר הזה. חיילים חרדים, הם יכולים לגור במרחק של חצי שעה ממשפחה, אבל אין שום קשר. זאת אומרת, המשפחה מסננת אותם, לא יוצרת קשר, לא מתעניינת, לא הוגעה בילד שלהם, ואנחנו בעיקר נותנים מענה בתחום הזה. זאת אומרת, אנחנו אוהבים את החיילים שלנו, מחבקים אותם, מגיעים לתקסים, מתעניינים בשלומם. החייל מרגיש שיש לו תמיכה, שאוהבים אותו, שיש לו קהילה, ממש קהילה, תוסעי חייל. על כמה חיילים כאלה, אהרון, אנחנו מדברים? כי היום יש לנו בעמותת תוסעי חייל 26 חיילים, שאנחנו נותנים להם בית, תמיכה ואהבה. זה נתון שתמיד עולה. אנחנו קיימים סך הכל שנתיים, ובתקופה מאוד קצרה כזאת יש לנו כבר 8 דירות בקריית ארבע. וזה מראה על התופעה הרחבה מאוד, לצערנו. על כל חייל שמגיע אלינו אני מאוד מצטער, זה קשה לשמוע על סיפורים כאלה, אבל אני שמח על שיש לנו, שאנחנו יכולים לתת להם. כן, אנחנו באמת, אהרון, רואים עכשיו את העמוד ה-Head Start שלכם, גיוס ההמונים. אולי תספר לנו על הקמפיין לכסף שאתם מגייסים, כן, ששבוע לסוף ההתרמה? נכון, כמו שאתם רואים, אנחנו פתחנו לפני כחודש וחצי בפרויקט גיוס המונים, פרויקט Give Back, זה של Head Start. מטרת הפרויקט הזה, המטרה שלו זה לפתוח את הדירה התשיעית. כמו שאמרתי, יש לנו 8 דירות, המטרה של הפרויקט הזה לפתוח את הדירה התשיעית לעוד חיילים שפונים אלינו וצריכים את העזרה שלנו. כיום אנחנו עדיין עמותה פרטית, כן. עדיין לא מתוקצבים על ידי גופי ממשלה, ואנחנו חיים רק מתרומות של אנשים פרטיים. כן, אין ספק אגב, אהרון, שאלה הדרכים להביא עוד ועוד חרדים לגיוס לצה"ל, אולי לא לכפות עליהם מצד הממשלה, אבל ישר כוח על העבודה הברוכה הזאת. אהרון קורץ, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה, רק אני אסיים במשפט אחד. כן. אני קורא לכל מי שמאזן התוכנית הזאת לבוא להיות שותפים בפרויקט הלאומי הזה של תמיכה בחיילים החרדים. כן, אין ספק. תודה רבה לך. תודה רבה. טוב.